אנחנו חבורת ימים, לפני 70 כעת. נולדנו עוד הרבה שנים, לפני קונגרס פרנס. עבדנו כבר בסדר הממדר, ועד היו זמנים. הסדרה, הסדרה, חלום יפה שגז. קיבלנו אולקוס וחיני ככל הוותיקים. חללנו ובנינו פה לפני שולל בונה. קיבלנו יחד הדיקות במים עמוקים. ובלילות הכוכבים בגורם זהו זה. אין לנו שום דאגות, אין חלפו השנים עם הרוח, אז ידענו לזעוק לבאות, ונוכל כבר בשקט לנוח, ולחשוב כמה טוב כאן לחיות. נכון. מה זה בטוח, בטוח, גם זקן עוד יכול להנות, עוד איך. מדי חודש בחודשו מביא לו הדואר צ'ק מקרן הפנסיה של מבטחים. צ'קים כאלה מקבלים עוד כמה מדיירי השיכון, וביום זה עורכים להם מסיבונת עליזה. עבדו קשה הרבה שנים, עכשיו יכולים לנוח בשקט. מגיע להם. סוחר, מוכר ומתעשר, עד שפתאום בנקרוט. לפשוט הרגל עם האישי אז זה קצת לא נעים. יש המועל קצת לפעמים בסכום נמוך מאוד. ויש מועל כאן דווקא בסכומים גבוהים. ורק אצלנו מן הלוקש כל חודש בלי ברירה יולכו פרוטות שדווקא הן נראו כה חשובות, הפרוטות חשובות. אך בזכותן אוכל היום לקנות לנו דירה. וגם עוד זוג רזרבי של... מה? שיניים תותבות. מה זה בטוח בטוח? אין לנו שום דאגות, כן הלפו השנים עם הרוח, אז ידענו לטוב לבאות, ונוכל כבר בשקט לנוח, ולחשוב כמה טוב כאן לחיות. מה זה בטוח, בטוח, גם זקן עוד יכול להנות.